ידיים מאחורי הגב. הראשון שמוריד את זה, תקשיבו, אני זז, תקשיבו איך צריך להוריד, תסתכלו עליי, אל תתחילו. אתם יכולים להיעזר בגבות, ככה, ואחרי זה נעבור לשלב הבא, שאני אגיד לכם מה אתם יכולים ולא תצליחו, רק בגבות, לסגור ולפתוח את העיניים. כבר נמשיך, לאט לאט. רק גבות, 3, 4, בלי ידיים, ככה. 3, 4, ו... חזק יותר! ביבל! רגע בבל, לסגור! חזק! להזיז את האוזניים, לנסות להזיז את האוזניים. תראו את הגבות! אתם חייבים לצלם, חייבים. טוב, עכשיו אפשר לעבור להזיז את הראש, רק את הראש. רק את הראש, לא את הגוף. וגבות, משולב. תנסו להזיז את העם. תשמעו, אפשר לעשות את זה. פילבר חזר. עכשיו אתם יכולים להזיז את כל הגוף, לא עם הרגליים, לא. ככה נזיז כמו משוגעים אבל. אתם יכולים, אני אומר לכם, הנה זה לפילבר זה יורד. יורד. תעשה חזק. טוב. לא ריד ככה. לא אומר, זה חזק. לימון! יעל, תזיזי את השיער. תראו את הגבות של לימון. טוב, עם הגבות. נציג לכל אחד שיעודד אותו, שיעזור לו. אלון! בואי. יאללה, זהו, מספיק. יאללה, נירי. כל אחד שיתפוס פה נציג. תעודד אותו, לא לעזור. תן לו טקטיקות. אתה בושה למשפחה, דן. לימון, היית מאחוריך, לימון. טוב, מהיום. יורד לנמרוד. לנמרוד זה מתחיל לרדת. הוא שם כזה. תעשה עם הגבות. אבל הוא שם כזה והוא לא מוריד אותו. עד סוף המסלול. יש לו הזדמנות להוריד אותו, ואם הוא לא מצליח, הוא נשאר עם זה. אני מכיר מישהו שנשאר עם זה. מה את עושה? זה לא יהיה לך ככה. הוא דפוק בראש. מה? איפה שמולי? אצל מי נמצא את כל התשובה? נו! כולם תלך אחורה ככה? די, בא לך קצת להתקדם, אתה עושה רופא. יעל! זה חובה לעשות, חובה. גם עם 10 הקרובות. באמת, זה היה לך מקודם פה. עם 10 הקרובות. לא, זה לא שעה וחצי. ושמוליק, אבל תראי בידיים, ככה ידיים, ואז ככה ידיים, ואז מה זה ידיים? זה עלה לה. עמית, אני יכולה בבקשה את המחאה? יאללה נמרוד! נראה לי שיעל פה מובילה. כפיים ליעל! תמשיכי, טוב. הוא מסתכל. בילבר! טוב. תנסה לעצור, לא נוח? גברת פרות מורה. תזיז את באמת האוזניים. שזה אפשרי, באמת. לא, כלום. מה ידבר? זה עובד, באמת. יאללה, אל תגידי. כן.
נמרוד, אולי תקחו אוויר. הוא נהנה. הוא לא רוצה להוריד. יאללה, נמרוד. יאללה, כן, כן.